לב יהודי מבחינתי זה קודם כל בית. זה משפחה, זה לב. אתה מגיע למקום שאתה מרגיש שיש שם אנשים שיש להם לב יהודי. זה לא סתם השם הזה. בלב היהודי אנחנו מקבלים כל אחד שמגיע בזרועות פתוחות ובלב פתוח. ואתה מרגיש אוטומטית מקום שרוצה ואומר לך, בוא תהיה חלק, אנחנו רוצים אותך איתנו. איך שאתה, מי שאתה, בוא תהיה איתנו. ויש המון שיח סביב הזהות הישראלית, סביב עם ישראל ותורת ישראל וארץ ישראל. בטח בימים אלו השיח הזה הוא ממש ממש חשוב ומשמעותי. תעשו משכן המנסה. אמן. אמן. כל החיילים שיחזרו בריאים לביתם, בגופם ובנפשם. על פניו הטיול בהודו נתפס כפנאי. מטרה שלנו בלב יהודי זה להפוך את הפנאי למשאב. דווקא שהישראלי בפנאי הוא פנוי לפגוש חלקים עמוקים בתוכו. יש משהו במפגש הפנימי שיוצר פוטנציאל עצום לתהליך משמעותי, לחיבור פנימה, לחיבור לזהות היהודית שאנחנו כל כך כל כך רוצים לחדש בימים האלה. אתה חייב שורש, ולב יהודי זה שורש, אני חייב להם הרבה. בחיפוש שלי, בדרך שלי, באישה שלי, בילדים שלי, בבית שבחרתי להקים. אני זכיתי לראות שם אנשים שמתמסרים בשביל עם ישראל, וזה עושה להם שמחה, וזה עושה להם אהבה, וזה עושה להם חיות, ואני רוצה את זה לחיים שלי. בשביל הסירי, אני גרתי בעוטף עזה, ואני מאוד מחבבים. בעצם אין לי בית בינתיים, וכשהגעתי לפה, הרגשתי הכי בית שיש באמת. באנו לי כזאת שערה, ואחר כך הם צריכים שמישהו ישמע אותנו. ויחבק, וקיבלנו פה כזה חיבוק. כולנו חזית אחת. תרמו עכשיו, ויהיו שותפים עמנו בחיבור בין ישראל והתפוצות.